רבי חייא פתח, בעת רוחי אתן בקרבכם לבטר ועשיתי את אשר בחוקי תלכו ומשפטי תשמרו ועשיתם מן בטר דיהב רוחין בחון וקדושה בנימוסי תהחון ותתהחון. רבי חייא פתח, ואת רוחי אתן בקרבכם, ואחר כך ועשיתי את אשר בחוקי תלכו ומשפטי תשמרו ועשיתם. מאחר שיתן רוחות בכם וגם קדושה, בדרכי תלכו ותתהלכו. לא יוכל לראות רבי אבא פתח ואמר, באור פני מלך חיים ורצונו כאב מלכוש. כד יסברון אפה שכינתה דקוצה בריחו, ותעסקון בעינון רתיחין דמינהון חיוון דאלמה. לא יוכל לראות. רבי אבא פתח ואמר, באור פני מלך חיים ורצונו כאב מלכוש. כשיקבלו פני שכינתו של הקדוש ברוך הוא, מתעסקו באותן מרכבות שמהן חיות העולם. תחת זה, לא תשכח בהנה כראה כולהון לשנה, אלא לאיניש גם לשוני כל היום תהגה צדקתך, ולא את משכח בהנה כראה בקודשה בריחו, ובגין כך יטובון להרעון, ויהב קודשה בריחו רוח חוכמתה בהון, לשנה דילהון דהוויין תדיר בקודשה בריחו. בוא ראה, לא תמצא בפסוקים הללו כולם לשון אלא לאנשים, גם לשוני כל היום תהגה צדקתך, ולא תמצא בפסוקים הללו בקדוש ברוך הוא, ומשום כך ישובו לארצם, ויתן בהם הקדוש ברוך הוא רוח חוכמה, לשונם תהיה תמיד. ויחי יעקב, רבי חייא פתח ואמר, ועמך כולם צדיקים לעולם מרשו ארץ, זכאין אינון ישראל יותר מכל אמין עובדי עבודת כוכבים ומזלות, דקודשה בריך וקרא לון צדיקים, להחסין לון ירוטת אנמין באנמה דעתה, להתענגה בהאור אלמה, כמה דכתיב, אז תתענג על השם מי תאמה, בגין דמדבקין בגופה דמלכה דכתיב, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. ויחי יעקב, רבי חייא פתח ואמר, ועמך כולם צדיקים לעולם מרשו ארץ, אשריהם ישראל יותר מכל אומות עובדי עבודת כוכבים ומזלות, שהקדוש ברוך הוא קרא אותם צדיקים להוריש להם ירושת עולמים בעולם הבא, להתענג באותו עולם, כמו שכתוב, אז תתענג על השם מה הטעם, בגלל שנדבקים בגוף של המלך, שכתוב, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. רבי יצחק פתח ואמר, ועמך כולם צדיקים לעולם הרשו ארץ, היי קירה רזה אילה יהיו בן מחצדי חקלה, דעה ברזה דאגדתה תנה רבי שמעון, דאחסנה תירותה אילה דהאי ארץ, לטמן דיירית לה, בר הוא דקרא צדיק, דעה מטרוניתה בהתדבקת להתבשמה וצדיק ירית למטרוניתה ודאי. רבי יצחק פתח ואמר, ועמך כולם צדיקים לעולם הרשו ארץ. פסוק זה הוא סוד עליון בין קוצרי השדה, שהרי בסוד האגדה שנה רבי שמעון שירושת הירושה העליונה של אותה ארץ אין מי שיורש אותו, פרט לאותו שנקרא צדיק, שהרי הגבירה נדבקת בו להתבשם, והצדיק יורש ודאי את הגבירה הזו. ופהכה בחביבותה דקודשה ברוך הוא לישראל אמר, ועמך כולם צדיקים, ובגין כך לעולם הרשו ארץ התחזון לירית למטרוניתה. מי תאמה יקרון צדיקים ומי תאמה ירתין למטרוניתה, בגין תתגזרו כמד תנינן, כל מן תתגזר ואיל בהיל אחסנה ונטר להי ברית, העל בדבק בגופה דמלכה והעל באי צדיק, ובגין כך יקרון צדיקים ונדה לעולם הרשו ארץ. מי ארץ? דה ארץ החיים. אף אחה בחביבותו, אף כאן, בחביבותו של הקדוש ברוך הוא לישראל אמר, ועמך כולם צדיקים ולכן לעולם הרשו ארץ. ראויים לירש את הגבירה, מה הטעם נקראו צדיקים, ומה הטעם ירושים את הגבירה, משום שנימולו. כמו ששנינו כל מי שנימול ונכנס בברית הקודש,
בירושה הזו ושמר את הברית הזו, נכנס ונדבק בגוף המלך ונכנס בצדיק זה, ולכן נקראו צדיקים, ועל כך לעולם ירשו ארץ, כי זו ארץ, זו ארץ החיים. האדר ואמר, נצר מתי מעשה ידי להתפאר, נצר מתי ענפה מעילון ענפין, לדעתה קודשה ברוך הוא כדברה אלמה, תכתיב ואיתה, אדוני אלוהים גן בעדן מקדם, ואי ארץ חד מיני הוא, בגין כך, נצר מתי מעשה ידי להתפאר. חזר ואמר, נצר מתי מעשה ידי להתפאר, נצר מתי ענף מאותם ענפים שנטע הקדוש ברוך הוא כשברא את העולם, שכתוב ואיתה, השם אלוקים גן בעדן מקדם וארץ זו אחד מהם, ומשום כך נצר מתי מעשה ידי להתפאר. דבר אחר, ועמי כולם צדיקים די יעקב ובנוי דנחתו למצרים בן עם כשי כדל, והשתכחו כולהו זכאין, ובגין כך כתיב לעולם הרשו ארץ למתאמן סליקו ליריית ערק אדישה. דבר אחר, ועמי כולם צדיקים זה יעקב ובניו שירדו מצרימה בן עם כשעורף, ונמצאו כולם צדיקים, ולכן כתוב לעולם הרשו ארץ, שמשם עלו לרשת את הארץ הקדושה. ויחי יעקב בארץ מצרים, עמי פרשתה דה סתימה, רבי יעקב אמר בשעתה דמית יעקב, הסתימו אנהון דישראל. רבי יהודה אמר דחדין נחתו לגלותה, ושתעבידו בהון. ויחי יעקב בארץ מצרים, למה פרשה זו סתומה? רבי יעקב אמר בשעה שמת יעקב, נסתמו עניהם של ישראל. רבי יהודה אמר שאז ירדו לגלות והשתעבדו בהם. רבי שמעון אמר מה כתיב? מה כתיב לאלה? וישב ישראל בארץ מצרים בארץ גושן, ויאחזו בה ויפרו וירבו מאוד. וכתיב ויחי יעקב, דלה את חזה להפרשה בין דה לדה. מיינון קיימה בתפנוגין דמלאכין, וקבילו אינוגה וחיסופין לגרמיו, ופי יעקב נמי קיים בתפנוקי מלאכין באינוגה וחיסופה לגרמי, לעת פרש דה מנדה. רבי שמעון אמר מה כתוב למעלה? וישב ישראל בארץ מצרים בארץ גושן, ויאחזו ויפרו וירבו מאוד. וכתוב ויחי יעקב שלא ראוי להפריד בין זה לזה. מה הם עומדים בתפנוקים של מלאכים ומקבלים לעצמם עונג וחיסופים? אף יעקב גם עומד בתפנוקי מלאכים בעונג וחיסוף לעצמו, לא נפרד זה מזה. ואחה אקרא ויחי. דה כל יומוי לה אקרא ויחי בגין דכל יומוי בצערה הבו, בצערד אשתכחן, עלי כתיב, לא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי ויבוא רוגל, בתר דנחת למצרים, יקרא ויחי, חמה לברי מלכה, חמה לכל בנוי סנקאין צדיקין, וכולו בתענוגי ותפנוקי אלמה, והוא יטיב בנהון כחמר תו דייטיב על דורדיה, כדין יקרא ויחי יעקב ולה פריש בן ויפרו וירבו מאוד, וויחי יעקב והכי יתחזה. וכאן נקרא ויחי, שהרי כל ימיו לא נקרא ויחי, משום שכל ימיו היו בצער, בצער נמצאו. כתוב עליו לא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי ויעבור רוגז. אחר שירד למצרים נקרא ויחי, ראה את בנו מלך, ראה את כל בניו צדיקים וכולם בתפנוקי ותענוגות העולם, והוא יושב ביניהם כיין טוב ששוקט על שמריו, ואז נקרא ויחי יעקב, ולא יפריד בין ויפרו וירבו מאוד לבין ויחי יעקב, וכך ראוי. 17 שנה, מה הייתה אמא 17 שנה? אלא אמר רבי שמעון, כל יומוי דיעקב בצערה אבו, בצערה עבר לון בקדמיתה, כיוון דחמה ליוסף והווה קהים קמה, כד יעקב מסתכל ביוסף, הווה השתלים בנפשה, כאילו חמה לאימי דיוסף, לשפירו דיוסף דמה לשפירו דרחל, והווה דמה בגרמה כמה דלה עבר עלי צערה ביומוי. 17 שנה, מה אתה 17 שנה? אלא אמר רבי שמעון, כל ימי יעקב היו בצער, בצער עבר אותם בהתחלה, כיוון שראה את יוסף היה עומד לפניו, כשיעקב מסתכל ביוסף היה נשלם בנפשו, כאילו ראה את אמו של יוסף, שיופיו של יוסף דומה ליופיה של רחל, והיה מדמה בעצמו כמו שלא עבר עליו צער בימיו. וחד יוסף התפרש מיני כדין התקיים, לא לה שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי ויעבור רוגז, דדע קשי עלי ליעקב מכל מה דעבר, ובזמנה דתפרש יוסף מיני מה כתיב, יוסף בן 17 שנה,
היה רואה, וכל יומין דיעקב לא הבא לצערה כהי, ואהבה בכי כל יומה לעינון 17 שנה דיוסף. וכשיוסף נפרד ממנו, אז התקיים בו לא שלוותי ולא שקטתי ולא נחתי, ויבוא רוגז, שזה היה קשה ליעקב מכל מה שעבר. ובזמן שיוסף נפרד ממנו, מה כתוב? יוסף בן 17 שנה היה רואה, וכל ימי יעקב לא היה לו צער כזה, והיה בוכה כל יום על אותן 17 שנה של יוסף. מאי כעתיבו לה, ויוסף ישית ידו עליך, עליך 17 שנה אחרנין, מינוגין ותפנוקין והנאות וחיסופין. עדהו דכתיב היחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, תנה, כל עינון שנים, שכינתה יקרה דקוצה ברכו עמי אשתקחה, ובגין כך חיים עיקרון. מה ישיבו לו? ויוסף ישית ידו עליך, הרי לך 17 שנים אחרות בעינוגים, ותפנוקים והנאות וחיסופים, וזו שכתוב ביחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, שנינו שכל אותן שנים ששכינת כבודו של הקדוש ברוך הוא נמצאה עמו, ולכן אלו נקראו חיים. תחת זה כתיב, ותחי רוח יעקב אביהם, את חזה דהה בקדמיתה מתהווה ההוא רוחה דילה, ולהווה מתכוון לקבלה רוחה אחרה, לארוחה דלאלה לשריה ברקניה. אמר רבי יוסי, שכינתה לשריה אלה באתר שלים, ולה באתר חסר, ולה באתר פגים, ולה באתר עציב, אלה באתר דהתכוון באתר חדו. ובגין כך כל עינון שנין דיוסיף התפרש מאבוי, ויעקב אבא עציב לשריה בשכינתה. בו ראה כתוב, ותחי רוח יעקב אביהם, נראה היה שבתחילה מתה הייתה אותה הרוח שלו, ולא היה מתכוון לקבל רוח אחרת, שהרי רוח שלמעלה לא שורה ברקנות. אמר רבי יוסי, שכינה לא שורה אלא במקום שלם, ולא במקום חסר, ולא במקום פגום, ולא במקום עצוב, אלא במקום שהתכוון, במקום שמחה, ולכן בכל אותם שנים שיוסף נפרד מאביו, ויעקב היה עצוב, לא שרתה בו שכינה. תנא, אמר רבי אלעזר, אמר רבי אבא כתיב, עבדו את השם בשמחה בור לפניו ברננה, להפקה דלת פולחנה דקודשה ברוך הוא אלא מגו חדווה. ואמר רבי אלעזר, לית שכינתה שריה מגו עצבו דכתיב, ואתה קחו לי מנגן, והיה כנגן המנגן, מנגן מנגן תלת זמני עמי, בגין להתארה רוחה משלמותה דחולה, דהו רוח שלמה. שנינו, אמר רבי אלעזר, אמר רבי אבא כתוב, עבדו את השם בשמחה בור לפניו ברננה, להוציא שאין עבודת הקדוש ברוך הוא אלא מתוך חדווה, שאמר רבי אלעזר, אין שכינה שורה מתוך עצבות, שכתוב, ואתה כחולי מנגן, והיה כנגן המנגן, מנגן מנגן שלוש פעמים לשמה, כדי לעורר רוח משלמות הכל, שרוח שלם. אמר רבי אבא, תמן תנינן, מארבע סטרין כולה אשתכח. בכל שורשין דעילאין ותתאין בהו אחידן, ותנא דעיל ודן אפיק דה סתים ודה פריש, התאחד חד בחברתה, בינו נבהן לכולה. אמר רבי אבא, שנינו, שם שנינו, הכל נמצא מארבעה צדדים, והכל וכל השורשים של העליונים, התחתונים בהם אחוזים, ושנינו זה נכנס וזה יוצא, זה סתום וזה מפורש, אחוז אחד בחברו, והם אבות הכל. רבי שמעון אמר, רק באבותיך חשק השם, כתיב באבותיך ממש תלתה, ומשמע דכתיב רק ממש. ומאלין מתפרשן ומתאחדן כל שאר אחרנין וסלקין שמה להתעתרה. רבי שמעון אמר, רק באבותיך חשק השם, כתוב באבותיך ממש, שלושה ומשמע שכתוב רק ממש, ומאלה נפרדים ונחזים כל שאר האחרים ועולים השם להתעתר. תנא, אמר רבי יוסי, מן יומה דיסטליק רבי שמעון מן מערתה, מילין אלן לית כסיין מן חבריה ורזין אילאין אבו מסתכלן בתגליין מביניו. כאילו התייהבו האיש שעתה בתורה דסיני בתר דשכיב כתיב, ויסחרו מעיינות תהום וערובות השמיים, ואבו חבריה מרחשן מלא ולה מתקיימי בהו. שנינו אמר רבי יוסי, מן היום שהתעלה רבי שמעון מהמערה, הדברים הללו לא נתכסו מן החברים, ובסודות עליונים היו מסתכלים ומתגלים מביניהם, כאילו שניתנו באותה שעה בהר סיני, אחר שמת כתוב, ויסחרו מעיינות תהום וערובות השמיים, והיו החברים מרחשים דברים ולא מתקיימים בהם. דיומה חד הווה יתיב רבי יהודה,
רפיתך דצבריה, וחמת רגע מלא, וסלקי כתפירה מאלוהיד חטיפין, נפל מטולה דקתפירה, ועטו ציפורי, ועד למטו, עלי הוא התבקעו. שיום אחד היושב רבי יהודה על פתחה של צפריה וראה שני גמלים שמעלים בגדי צמר מעל הכתפיים, נפל המסע של בגדי הצמר, ובאו ציפורים, ועד שלא הגיעו אליהם התבקעו, ולוותר עטו כמה צפרים, ואבו אז לי עליו, ושרו לון בתרטישה, ולה מתבקעין, ואבו צבחין לון, ולה אבו מתפרשן, שמו חד קלה, יתרה דיתרין, בקידרין, שריה ומרי לבר. אחר כך באו כמה ציפורים, והיו הולכים אחריהם, ושהו וזרקו אותם בסלע, ולא התבקעו, והיו צופחים להם, ולא היו נפרדים. שמעו כל אחד, עטרת האתרות שורה, שורה בחשיכה והבעלים בחוץ. עד דאב היתיב, עבר חד גברה, השגח בו, אמר לה, קיים דה עד הכתיב, וירד העית על הפגרים, וישב אותם עברם, אמר רבי יהודה, והעביד נא ולה את פרשן. הדה רשה האו גברה ואמר, עדלה מרית דה רשה דמרה, ועדלה גליש למטרוניתה, והדה ותרה תלת מילין ולה אמר לה, חלש דעתי לרבי יהודה. עד שהיה יושב עבר איש אחד, השגיח בהם ואמר, לא קיים זה מה שכתוב, וירד העית על הפגרים, וישב אותם עברם, אמר רבי יהודה, והרי עשינו ולא התפרדו, החזיר ראשו אותו איש ואמר, עדיין לא מרד זה ראשו של אדוניו, ועדיין לא הקריח את הגבירה. רץ אחריו שלושה מילין ולא אמר לו. חלשה דלתו של רבי יהודה. יום אחד ידמוך תחות אילנה, וחמה בחלמה דלת גדפין מתקנן, וסליק רבי שמעון עליו, וספר תורה עימה, ולה שביא כל ספרי רזין אילן ואגדתה, דלה סליק לון בהדה, וסליק להון לרקיעה, וחמה דמתכסייה מעינה, ולה התגליה. יום אחד נרדם תחת עץ וראה בחלומו ארבעה כנפיים מתוקנות ועולה עליהן רבי שמעון וספר תורה עמו ולא השאיר כל ספרי הסודות העליונים והאגדה שלא העלה אותם עמו והעלה אותם והעלו אותו לרקיע וראה שהוא מתכסה מהעיניים ולא התגלה. קדי תיאר אמר ודאי מדשכיב רבי שמעון חוכמתה הסתלקת מראה ואי לדרה דהי אבנה טבע דאבו מתחזן, מתחזן מיני ושמחין עלי אילן בתתאין התאבד מיניו. כשהתעורר אמר ודאי משמת רבי שמעון החוכמה הסתלקה מן הארץ. אוי לדור שהאבן הטובה הזו שהיו נראים ממנה וסומכים על העליונים ותחתונים נאבדה מהם. עתה לגבי דרבי אבא סחלה, סליק רבי אבא ידוע על ראשי רווחה ואמר רבי שמעון וחיה דתחנין מיני מנה טבעה כל יומה ולקטין כמה דכתיב הממעית אסף עשרה חמורים בהשתה וחיה ומנה הסתלקו ולה השתער באנמה מיני בר כמה דכתיב כך צנצנת אחת ותן שמה מלוא העומר מן והנח אותו לפני השם למשמרת ואילו בתגליה לה כתיב אלה למשמרת לעצנאותה השתה מן יחיד לגלה רזין ומן ינדלון. בא אל רבי אבא, סיפר לו, הרים רבי אבא את ידיו על ראשו ובכה ואמר, רבי שמעון רחיים, רחיים, רחיים שתוכנות ממנו מן טוב כל יום ולוקטים אותו, ככתוב הממעיט אסף עשרה חמורים, ועכשיו הרחיים והמן הסתלקו ולא נשאר ממנו בעולם. פרט למה שכתוב כך, צנצנת אחת ותן שמה מלוא העומר מן והנח אותו לפני אדוני למשמרת. ואילו בהתגלות לה כתוב, לא כתוב אלא למשמרת, להצנאה. עכשיו מי יכול לגלות סודות ומי ידע אותם? לחיש לרבי יהודה בלחישו, ודאי האו גברה דחמית אליהו הווה, ולא באה לגלה רזין בגין דתנדה שבחה דרבי שמעון, דאבה ביומו ויבקון דרה אלוהי, אמר לדי למפקה בחייה עלה. לחש לו לרבי יהודה בלחש, ודאי אותו האיש שראית היה אליהו, ולא רצה לגלות סודות, כדי שתדע את שבחו של רבי שמעון, שהיה בימיו, ויבקו הדור עליו, אמר לו, מספיק לבכות בחייה עליו. רבי יהודה אבא בכה כל יומה אלוהי, דעה הרעה אימה בידרה קדישה דרבי שמעון ושאר חבריה, אמר לב, ואי דלה הסתלקנה, הוא יומה, ימינו תלתה דסתלקו, ולך חמד רדה, דעה התאפך. רבי יהודה היה בוכה כל יום עליו, שרי נפגש עמו בידרה הקדושה של רבי שמעון ושאר החברים, אמר לו, אוי שלא הסתלקתי אותו יום,
עם אותם שלושה שהסתלקו, ולא לראות דור זה שערי מתהפך. אמר לה, ריבי אמא לי, כתי והם יקחו את הזהב, את התחלת ואת הארגמן ואת תולעת השני ואת השש, ואילו כסף לה כתיב, והיה כתיב זהב וכסף. אמר לה, והנה מנחושת, תכסף ונחושת בחושבנה אבו, והחלה. אלא אילה דגל לבוצינה קדישה באתרי לעץ תריכנה לגלה. אמר לו, רבי אמור לי, כתוב והם יקחו את הזהב ואת התחלת ואת הארגמן ואת תולעת השני ואת השש, ואילו כסף לא כתוב, והרי כתוב זהב הכסף. אמר לו, והרי גם נחושת, שכסף ונחושת היו בחשבון, וכאן לא, אלא אם לא שגילה מנורה הקדושה במקומו, לא הצטרכתי לגלות. פתח ואמר, לי הכסף ולי הזהב, נאום אדוני, היינו דכתיב השמיים שמיים להשם, בכמה אתר הסתלקנה באלין מענה דקוצ'ה. דכתיב, בגדי קודש הם, וכתיב ועשו בגדי קודש, מהי קדושה אחה? אלא אחי תנינן, קדושה אינון בכל אתר, וכתיב בגדי קודש הם, ועשית בגדי קודש, כי גוונה דלעלה. פתח ואמר לי הכסף אליה זהב נום השם, היינו שכתוב השמיים שמיים להשם, בכמה מקומות הסתכלתי בכלי הקודש הללו שכתוב בגדי קודש הם, וכתוב ועשו בגדי קודש, איזו קדושה כאן, אלא כך שלנו קדושה הם בכל מקום, וכתוב בגדי קודש הם, ועשית בגדי קודש כמו שלמעלה. לתניה, כהן גדול לאלה, כהן גדול לטטה, לבושין דיקר לאלה, לבושין דיקר לטטה, ומה דלה אמר כסף ונחושת, לאתר החי הסתליקו ודכתיב, כל עמודי החצר סביב מחושקים כסף, וכתיב בעדניהם נחושת, לעינון מענה שימושה, להשתמשה משכנה בהו. שלמדנו כהן גדול למעלה, כהן גדול למטה, לבושי כבוד למעלה ולבושי כבוד למטה, מה שלא אמר כסף ונחושת, למקום אחר הם התעלו, שכתוב, כל עמודי החצר סביב מחושקים כסף, וכתוב ועדניהם נחושת, שהם כלים לשימוש שהמשכן השתמש בהם. אבל לך באלין לבושין דיקר לה באל השתמשה בהו ברנש אחרה, בר מכהנה רבה, דריבו משך תקוצ'ה על רשה. תכתיב ועשית בגדי קודש לארון אחיך לכבוד ולתפארת, ובעינון לבושין דמה לגוונה דלעלה. אבל כאן בלבושי כבוד האלו לא צריך להשתמש בהם אדם אחר, פרט לכהן הגדול ששמן משחת קודש על ראשו שכתוב ועשית בגדי קודש לארון אחיך לכבוד ולתפארת, שבאותם לבושים הוא דומה לגוון שלמעלה. לי הכסף ולי הזהב, מה לי הכסף ולי הזהב? משל למה הדבר דומה למלך שהיו לו שתי אוצרות, אחת של כסף ואחת של זהב, שם של כסף בימינו ושל זהב בשמאלו, אמר זה יהיה מזומן וקל להוצאה, ועושה דבריו בנחת, והוא יהיה דבק עם העניים ומנהיגם בנחת, כי העיד אמרינן ימינה חשם נדרי בכוח. לי הכסף ולי הזהב, מה זה לי הכסף ולי הזהב? משל, למה הדבר דומה? למלך שהיו לו שני אוצרות, אחד של כסף ואחד של זהב, שם של כסף בימינו ושל זהב בשמאלו, אמר זה יהיה מזומן וקל להוצאה, ועושה דבריו בנחת, והוא יהיה דבק עם העניים ומנהיגם בנחת, כאותה שאמרנו, ימינך השם לדרי בכוח, ואם שמח אדם בחלקותו, ואם לאו, ימינך השם תראה צועב, מה ימינך השם תראה צועב? אמר לו, זה הזהב, דכתיב לי הכסף ולי הזהב. למה נקרא שמו זהב? שבו כלולות שלוש מידות. הזין, שבע מידות, האחדות אחרונות, הבית חוכמה ובינה ונקראת נשמה, זו על שם הצילות, חמש ספירות אחרונות וחמש שמות לנשמה. רוח חיה יחידה, נשמה נפש. ואם שמח אדם בחלקו טוב, ואם לאו, ימינך השם, תראה צועב, מה זה ימינך השם תראה צועב? אמר לו זה הזהב שכתוב לי הכסף ולי הזהב. ולמה נקרא שמו זהב? שבו כלולות שלוש מידות. השבע שבע מידות. הערך חמש אחדות אחרונות. הבית חוכמה ובינה ונקראת נשמה זו על שם הצילות חמש ספירות אחרונות וחמש שמות לנשמה. רוח חיה יחידה נשמה נפש. מהי עבידת הכיסא היא? לשבע, תכתיב כי גבוה מעל גבוה שומר וגבוהים עליהם ובית היא קיומם, מה דעת אמר בבראשית, ומהי עבידתי אחה, משל למה דבר דומה לאחד שהיה לו בת טובה ונימה ושלמה ונאה וסייעה לבן מלך, ולבישה ויתרה וקשתה ונתנה לו עם ממון רב,
אמר, אפשר למלך זה לשבת חוץ מביתו? אמרת לו, אפשר לו לשבת כל יום תמיד עם מה? אמרת לו, רק הצד שם חלון בינו לבינה, וכל שעה צריכה הבת לאביה, או האב לביתו, מתחברים יחד בחלון. הדאו תכתיב, כל כבודה בת מלך פנימה, ממשבצות זהב לבושה, בניהם נחושת דינון, מענה לשימושה, להשתמשה, משכנה בהו. מה מעשה הוא? כיסא היא לשבע, שכתוב כי גבוה מעל גבוה שומר וגבהים עליהם ובית קיומם, כמו שנאמר בבראשית. מה מעשה הוא כאן? משל למה דבר דומה? לאחד שהיה לו בת טובה ונעימה ושלמה ונאה וסייעה לבן מלך, ולבישה ויתרה וקשתה ונתנה לו עם ממון רב. אמר, אפשר למלך זה לשבת חוץ מביתו? אמרת לו, אפשר לו לשבת כל היום תמיד אימה? אמרת לו, רק יצד שם חלום בינו לבינה, וכל שעה שצריכה הבת לאביה או אב לביתו מתחברים יחד בחלון, זו שכתוב כל כבודה בת מלך פנימה ממשבצות זהב לבושה. בדניהם נחושת שהם כלי שימוש שהמשכן השתמש בהם, אבל אחה בהלין לבושין דיקר לבעל השתמשה בהו, ברנש אחרה בר כהנה רבה, דרבו משך קודשה על רשע, דכתיב, בגדי קודש לארון אחיך לכבוד ולתפארת, דבינון לבושין דמה לגוונה דלעלה. אבל כאן בלבושי הכבוד הללו לא צריכים להשתמש בהם איש אחר פרט כהן הגדול, ששמן משחת קודש על ראשו, שכתוב, בגדי קודש לארון אחיך לכבוד ולתפארת, ואותם לבושים דומה לגוון עליון. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.